احنا بالعيله 14 نفر، سبعة صغار وسبعة كبار. مش راح نطلع، ايش ما بده يصير يصير، زي ما قلت لك احنا مش راح نطلع، واذا بدنا نطلع يقتلونا بنطلع، غيرك مش راح نطلع. אנחנו גם עודפים בתוקף את הלחצים שלא לבנות בירושלים. ולצערי, הלחצים הללו מתגברים בעת האחרונה. אני אומר גם לידידינו הטובים ביותר, ירושלים היא בירת ישראל. וכפי שכל עם בונה בבירתו ואת בירתו, גם לנו שמורה הזכות לבנות בירושלים ואת ירושלים. כך עשינו וכך נמשיך לעשות.